רוצים לקום, אני מבקש לקום. גינונים, קח כמה דקות, תתרווח. זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס. נותן לי הרגשה שמבקר סרטים נכנס. צמוד לבר עם פרצוף מנוכר, גם אם תלך אני נשאר. תשתכר, תעשן, תעצום עיניים, או שתגיע כבר מראש עם בחורה או שתיים. תן לי סיבה טובה ללחוץ בצרפת. זה לא משנה שחברה שלך מבועצת ובחשבון הבנק כסף. לא, כל זה לא חשוב, אנחנו מזמינים אתכם לעזור. שם מכם נספור עד שלוש וכולנו ביחד נזיז גם את הראש כי זה כל העניין בעצם ואני לא הייתי כאן בעצם אם לא הייתה לי הפלטפורמה לדבר על הדברים לדחוף מתחת לסבא וגם איזה כמה מסרים ממשיך מורשת ארוכה מלא באמונה שמתוך שלא לשמע תבואו לשמע ואם הטוסיק יזוז לכם לפה ולשם זה לא סתם אלא גם כיף וגם מחוקם אז עוברו את הגוף תרקדו בלי לחשוש ובסוף אינשאללה יזוז לכם גם הראש שאני רק